שמעון, שלום צדיק. אייזיק, תבוא לידי צדיק. אייזיק, תדע, אתה מהראשונים שהבאת אותי לניו יורק. הראשונים שהיו עמודים של שוב הישראל בניו יורק, זה אתה, אייזיק. אני מכבד אותך. ברשות כל הקהל הקדוש, יש לנו שמחה גדולה לראות את כולם. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה וישועה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה. צריך להתחיל סליחות, התרת נדרים, התרת כללות, אבל בלב שלי אני רוצה קצת ללמוד איתכם תורה. אז מי שעייף או ממהר שילך, מי שיש לו זמן, אנחנו עכשיו נלך כולנו ביחד ונלמד ונתחזק. מי שגר רחוק קצת ילך, אבל עכשיו ניכנס, נתחיל ללמוד קצת. אני שמח להיות עם כולם ערב יום כיפור. נתאר את עצמנו, נלמד, נחזק את עצמנו, נרומם את עצמנו, שבעזרת השם כולנו נזכה לשנה טובה, להצלחה, לברכה ולישועה ולכל הטוב. לפני שאנחנו מתחילים את הדברים, אנחנו רוצים לתת ברכה מעומקא דליבא לאדם שמההתחלה ששוב הישראל בניו יורק היה עם הישיבה בכל הזמנים, במסירות נפש גדולה, רבי אייזיק עובד הצדיק. אני אוהב אותו אהבה גדולה, השם ישמור אותו ויברך אותו. איש מכובד, איש צדיק, איש ענב, איש פשוט, איש בעל מידות טובות, בעל מידות מנהלות. עם שוב הישראל, שוב הישראל התחילה בניו יורק לפני 17 שנים, 18 שנים. 18 שנים הוא עם הישיבה, בכל הזמנים, בכל העיתים, אדם מכובד. אנחנו זוכרים את השיעור שנתנו בבית שלו בחנוכה לפני 17 שנים. 17 שנים, טוב שנים. הקדוש ברוך הוא ישמור אותו, יברך אותו, ירומם אותו, ישמח אותו, יחזק אותו, ייתן לו בעזרת השם כל הטוב בעזרת השם. וכל האנשים האהובים והחביבים, השם ישמור את כולנו, ייתן לכולנו הצלחה ושמחה. אנחנו כבר הרבה חודשים במיטה לא חשים בטוב, ידעו שהערב, אחרי הרבה חודשים, יש לנו שמחה. אנחנו רואים פנים שמסמכים אותנו. רבי אופיר אביטן, שאנחנו אוהבים אותו הרבה, רבי משה הצדיק, רבי חיים הצדיק, אנשים שאנחנו רואים אותם ושמחים שמחה גדולה, רבי יוסי עוז, שהוא יקר לי מאוד מאוד, אנשים שהלב שלנו מתמלא בשמחה לראות אותם. הקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם. דניאל, דניאל, כמה אהבה יש לנו בלב עליך דניאל, כמה אהבה יש לנו בלב. בעזרת השם השיעור יהיה לילוי נשמת משה בן דניאלה, בן דניאל הנולד מרבקה, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון, יהיה ישועה ושמחה והצלחה גדולה. כולם אהובים וחביבים. הקדוש ברוך הוא, הרב מורד הצדיק, אריכות ימים, שנות חיים, שמחה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו הצלחה וברכה וישועה וכל הטוב. ובעזרת השם בסוף השיעור נאמר שהדברי תורה יהיו לילוי נשמת זוהר הבת אליזה. רבי רותם הצדיק ביקש מאיתנו, אז זה, איפה רותם? זה בסוף השיעור נאמר לילוי נשמתה בלי נדר. מישהו צדיקים רוצה לשאול, נתחיל בשאלה. מישהו רוצה לשאול, לומר דבר, ואז נתחיל לדברים. את השם השיעור גם יהיה לילוי נשמת דוד עזור, אבא של יוסי עזור, שהשנה נפטר. זה צער גדול היה, צער גדול. כמה בקירות האלה יש דמעות שלו ותפילות שלו, ומשפחת עזור העיקרים, תהיה נשמתו של אבא צורה בצורה חיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון. ובעזרת השם חיים בן דיינה, אבא של ניר הצדיק. ניר, כמה השנה הזאת מסר נפש על הישיבה, איזה מסירות נפש. השם ישמור את ניר הצדיק, חזק אותו, יברך אותו, ירומם אותו,
ימלא משאלות ליבו לטובה ויתן לו בעזרת השם כל הטוב. מי רוצה, על הדברים שדיברנו, מי רוצה לשאול, לומר דבר? נו, מי אומר דבר? רבי אופיר צדיק. נמשיך צדיקים איפה שסיימנו אתמול, בעניין של ההלכות של יום כיפור. אנחנו חושבים השנה כולנו נכנסים ליום כיפור ביותר עירת שמיים, ביותר קדושה, ביותר טהרה. השנה הכיפור הזה, זה, אמרנו היום, אנשים חושבים כל יום זה עוד כיפור, עוד שנה, עוד שבת, אבל כל עולם זה עולם אחר, כל מצווה זה עולם אחר. אדם מניח תפילים, הנחת תפילין של אתמול זה לא הנחת תפילין של היום, שבת של אתמול זה לא שבת של היום. כל דבר של אתמול, כל מצווה היא עולם לשעצמה. ויום כיפור של השנה זה עולם אחר, זה יום כיפור אחר, זה מציאות אחרת. זה מציאות אחרת, זה יום כיפור אחרי הרבה איסורים, אחרי הרבה עירת שמיים מצד שני. כמה עירת שמיים ברוך השם יש בשובה ישראל. כמה פשטות, כמה ענווה, כמה תורה, כמה תורה, כמה תורה ברוך השם. זה נכנסים ליום כיפור עם הכנעת הלב גדולה ביותר, עם אחרי שנים של איסורים, שנים של עוגמת נפש. אי אפשר לקרוא לזה איסורים. אם נבוא ונשאל את עצמנו בשורה האחרונה מה למדנו מכל השנים האלה, מה יצא מכל השנים האלה? יצא מהשנים האלה שאדם צריך להכניע את ליבו, ואדם צריך לדעת יסוד גדול, שאדם צריך להיות מוכן להכל בחיים. אין בחיים דבר שאדם יכול לתכנן אותו. אדם לא יכול לתכנן כלום בחיים. אדם לא יכול לתכנן מה הוא יעשה בעוד דקה. אדם לא יכול לתכנן מה הוא יעשה מחר. אדם לא יכול לתכנן מה הוא יעשה ודאי לא בעוד שבוע. אדם לא יכול לתכנן כלום. אדם יכול לבנות את התוכניות שלו, ולקדוש ברוך הוא יש את התוכניות שלו. אדם יכול לעשות, לחשוב כל מה שהוא חושב. אדם צריך רק להיות עם אמונה, פשטות, ענווה וביטחון בהקדוש ברוך הוא. וכל הזמן אדם צריך להקדים תפילה לכל צרה שלא תבוא. מתי שאדם יש לו צרה והוא מתפלל, זה קשה. אבל לפני שיש לך צרה ובעיה, אז תתחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא. מה קורה לאנשים? אנשים טועים טעות חמורה. אנשים חיים את החיים שלהם, שמחים, נהנים, עושים מה שרוצים, ושוכחים את האמת, שוכחים את התורה, שוכחים את הקדוש ברוך הוא. ומתי שיש להם בעיה, אז הם באים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא תעזור לי, הקדוש ברוך הוא תיתן לי, הקדוש ברוך הוא, ואז מתחילים. זה לא גדולה. מתי שאדם מתפלל כבר שהוא בתוך הבעיה, אז קשה לצאת מהבעיה. מתי אדם צריך להתפלל להקדוש ברוך הוא ולהכניע את ליבו ולהתקרב להקדוש ברוך הוא? לפני שיש לו בעיה. אבל אחרי שיש לו בעיה זה יותר קשה. לפני שאדם צריך לסדר את החיים שלו על פי התורה הקדושה, איך שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, איך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכללים של החיים. אם אדם הולך על פי הכללים של החיים, החיים שלו יהיו טובים. ואם יש פתאום בעיה, זה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, או שזה עונש על משהו שהשם מכפר לך בעולם הזה, או שזה גלגול מגלגול שעבר, שאתה חייב לתקן את זה. אתה חייב לעבור את זה. ברגע שאתה עובר דבר שהשם נתן לך לעבור, אז אתה צריך להיות שמח. אם זה עונש, שילמת את העונש שאתה צריך לשלם, ואם זה גלגול, גם פתרת את הגלגול מה שאתה צריך לעבור. אבל אדם בנפש שלו צריך להיות מוכן, הכנה גדולה ביותר לכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, ומה שהקדוש ברוך הוא עומד להעמיד אותו במיסיונות, להיות מוכן לכל דבר. לשבת ולפקוט ולהצטער ולחשוב, תשליך על הקדוש ברוך הוא. מתי שאדם משליך על הקדוש ברוך הוא, אשליך על השם יפך והוא יפרנסך והוא יכלכלך. אולי אחד היסודות שאתמול אמרנו, שזה יסוד חשוב שבערב יום כיפור, כל אחד צריך להכניס את זה חזק בנפש שלו. מה אנחנו חושבים? שמה זה יום כיפור? שיום כיפור זה זמן כפרת עוונות. עשית עבירות, יום כיפור זה זמן לכפרת עוונות. ככה התפיסה של העולם. אבל אדם צריך לדעת שיום כיפור זה לא רק כפרת עוונות, זה לא רק זמן לכפר על עוונות, אלא גם זה זמן על המצוות שעשינו ולא עשינו אותם מושלמים, להשלים אותם, שיהיו מושלמים. אדם עושה מצווה והוא לא עשה אותה בשלמות, מצווה שהיא לא בשלמות, החוסר שיש בשלמות
הוא נהיה בעיה. צריך לדעת יסוד גדול, כל דבר שהוא לא שלם הוא בעיה. יותר טוב שלא יהיה כלום מאשר יהיה דבר לא שלם. הדבר הלא שלם הוא בעיה. יכול להיות כן שאדם אומר, אני עכשיו לא יכול לעשות הכל, אני מתחיל לאט לאט, זה גם טוב. אבל מה יותר טוב לעשות? חסר או כלום? יותר טוב כלום. ודאי להתחיל זה טוב. אם אתה אומר, אני לא יכול לבנות את כל הבניין, אני אבנה קומה, מחר אני אבנה עוד קומה ועוד קומה, בסדר. אבל אדם שאומר, אני מכתחילה בונה רק קומה וחצי, ומשאיר חצי קומה שבורה, החצי קומה שבורה היא הצרה הגדולה. אם יש לנו תפוח שלם, לקחת לו להתרכב, נאמר זה לוקח חודש, אם יש לנו תפוח עם חתיכה קצת שנקסו בה או חתוכה, ייקח 3 ימים שזה יתרכב. דבר שהוא לא שלם, הוא מתקלקל מהר. יותר טוב כלום מאשר לא שלם. ודאי שיותר טוב להתחיל, אבל אם יש לאדם דבר בחוסר, זה דבר בעיה גדולה ביותר. כך גם ביום כיפור. מה העבודה של יום כיפור? יום כיפור יש שתי עבודות. עבודה אחת כפרה עוונות על העוונות שאדם עשה. אדם שעשה עוונות, אדם שעשה דברים לא טובים, יום כיפור זה כפרה על העבירות שהוא עשה. דבר שני, יום כיפור זה על המצוות שעשית, ולא עשית אותן שלמות, עשית אותן פגומות, עשית אותן לא מושלמות. יום כיפור, העבודה של יום כיפור, להשלים את מה שלא עשית מושלם. זה העבודה של יום כיפור. ולכן מביאים, לוקחים ביום כיפור את השתי כבשים, שהכהן גדול אחד לשם ואחד לעזאזל. היו לוקחים שתי כבשים, אחד זורקים אותו לעזאזל, לוקח אותו אדם על ההר ומגלגל אותו לעזאזל, זה כנגד העבירות שאדם עשה, ואחד מקריבים לשם. נבוא ונשאל, מלא לעזאזל נותנים אחד, אני מבין, טוב, אבל לשם, למה צריכים להקריב אחד לשם? מה העניין שאחד להקריב לשם? יש הרבה קורבנות. מדוע לוקחים שתי כבשים, אחד לשם, אחד לעזאזל, וצריכים שתיהם להיות עולים אותו כסף, באותו גובה, באותו צבע, באותו גיל הכבשים, צריכים להיות בדיוק אחד דומה לשני בדיוק. מדוע לוקחים אחד ככה לשם, אחד לעזאזל? אלא התשובה היא כך, אחד לעזאזל כנגד העבירות שעשינו, אחד לשם כנגד המצוות הלא שלמות שעשינו, משלימים את המצוות הלא שלמות שעשינו. וכך הבאנו דקדוק ואמרנו, כתוב בפסוק, ממרים הייתם עם השם אלוקיכם. התורה הקדושה אומרת, ממרים הייתם עם השם אלוקיכם. מה הפירוש ממרים הייתם עם השם אלוקיכם? הפירוש הוא כך, לא ממרים הייתם שהייתם רשעים עם השם, לא. הפסוק לא אומר שהיינו רשעים עם השם. ממרים הייתם עם השם אלוקיכם, היינו עם השם אלוקינו, אבל ממרים, לא היינו שלמים, היינו חלקי. היינו ממרים עם השם, היינו עם השם, אבל לא שלמים, היינו פגומים עם השם. אדם צריך שמה שהוא עושה יהיה בשלמות עם השם, לא פגום. אם אדם עושה דבר פגום עם השם, אדם עשה נזק גדול ביותר לעצמו. אדם צריך לעשות דבר בשלמות עם השם, אדם צריך להיות שלם עם השם. יותר טוב שתעשה קצת בשלמות, משתעשה הרבה לחצאים ולרבע. אדם צריך לעשות דבר בשלמות, מה שאדם עושה צריך לעשות בשלמות. וכך גם כתוב בקהלת. אין צדיק, כתוב, הנביא בקהלת, שלמה המלך אומר בקהלת, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. יעשה טוב, הוא עשה טוב, אבל יחטא, הוא פגום שמה. יש שם איזה פגם. התיקון של יום כיפור לתקן שתי דברים. אחד, את העבירות שעשינו, ודבר שני, את המצוות שעשינו לא שלמות. מצוות שעשינו לא שלמות, העבודה של יום כיפור לתקן את המצוות הלא שלמות שעשינו. וזה העבודה שלנו יום כיפור הזה. אחד, לעשות כפרת עוונות על העבירות, ודבר שני, על המצוות הלא שלמות שעשינו, לעבוד על עצמנו ביום כיפור הזה, מחר, לתקן את הדברים הלא שלמים שעשינו. קראנו תהילים לא מושלם, לתקן את זה. למדנו תורה לא מושלם, לתקן את זה. עשינו צדקה לא מושלם, לתקן את זה. העבודה של הימים האלה להשלים, לעשות את הדברים מושלמים ולתקן את מה שלא מושלם שעשינו. מישהו רוצה צדיקים לומר דבר? כי הוא שתק. רבי תומר, אנחנו גאים בכם, שמחים בכם, אתם אחד המאורות הגדולים של הישיבה. ירא שמיים וצדיק בתכלית. רבי תומר, זה חזק. איוב סבל ייסורים על זה שהוא שתק. למה שתק? אדם צריך טוב. אולי עוד יסוד גדול שאמרנו שאולי נחזק אותו. אנחנו רואים, התורה הקדושה אומרת לנו,
גמרא מופלאת, הגמרא ביומה אומרת, 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, היה כמה דברים משונים בבית המקדש, שהיו דברים משונים. אחד, הנר לא היה דולק מעת לעת. מה הפירוש? הנר לא היה דולק מעת לעת. בבית המקדש הכהן גדול היה שם קצת שמן במנורה ומדליק כל יום את המנורה. והיה נס שהמנורה הייתה דולקת מעת לעת, 24 שעות. 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, לא היה קורה את הנס הזה. הכהן היה שם קצת שמן, בדרך טבע שמן כזה מחזיק שעה, היה דולק שעה ונכבה. בית המקדש היה בנוי המון שנים. בית ראשון כמה שנים היה בנוי? 410. בית שני 700, כמה? 420. יחד כמעט 900 שנה, שתי הבתי מקדש היו 900 שנה. 900 שנים היה שתי הבתי מקדש בנויים. 900 שנים הנר היה דולק, מהלילה שמדליקים אותו, היה מחזיק מעת לעת 24 שעות בקצת שמן ששמים. היו שמים טיפת שמן, היו שמים טיפת שמן משהו סמני, שיש סמל ששמו קצת שמן. והשם היה שם את הברכה, וזה היה דולק מעת לעת 24 שעות. ככה במשך 900 וכמה שנים, בשתי הבתי מקדש. 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש השני, היו שמים שמן קצת, היה מגיע, שמו שמן שמספיק ל-10 דקות, 10 דקות נכפה. 40 שנה לפני חורבן הבית השני, אחד. דבר שני שקרה בבית המקדש היה לשון של זהורית, היה כמו חוט אדום. שהחוט אדום הזה, כל יום כיפור, אחרי שהכהן גדול היו זורקים את השעיר לעזאזל, והכהן גדול היה עובד את כל העבודה של סדר העבודה ביום כיפור, אם השם היה סולח על העבירות של עם ישראל, החוט הזה מצבע אדום היה מתהפך לצבע לבן. וזה היה הסמל לכל עם ישראל שהקדוש ברוך הוא סלח על העבירות שבני ישראל עשו. אבל זה מה שכתוב, אם יהיו עוונותיכם כשנים, קשה לגלבינו. אם יהיו עוונות שלכם אדומים כשנים, קשה לגלבינו. אז 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, 40 שנה חוט אדום נשאר חוט אדום, לא חזר להיות לבן. 40 שנה היה נשאר אדום. שנה אחרי שנה אחרי שנה, 40 שנה, החוט נשאר אדום, לא משתנה. בזמן בית המקדש, 900 שנים, שנה כן, שנה לא, 10 שנים כן, שנה לא, על פי רוב תמיד הוא היה משתנה ללבן. 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, החוט נשאר אדום, לא משתנה. דבר שלישי שקרה בבית המקדש לפני שנחרב, חכמים אומרים לנו, הדלתות של בית המקדש היו נפתחות ונסגרות לבד. סוגרים את הדלת, נפתחת, נפתחת, נסגרת. נסגרת, נפתחת. 40 שנה, הדלתות בלי שליטה, נפתחות ונסגרות. 40 שנה, הדלתות נפתחות ונסגרות, בלי שליטה. אז חשבנו להקשות קושיה חזקה. דבר ראשון, בית המקדש גם נחרב. בית המקדש הראשון היה בנוי 400 וכמה שנים, נחרב הבית, 70 שנה בני ישראל היו בגלות בפרס, מה שהיה עם אחשוורוש, אסתר, כל מה שקרה, 70 שנה היה הגלות, אחר כך בני ישראל, כורש, הבן של אסתר, המלכה, נתן לבני ישראל לעזרא הסופר לעלות לירושלים, עזרא הסופר קרא לכל היהודים לבוא, לא כל היהודים באו, רובם באו, בנו את הבית, בית המקדש השני, שגם היה בנוי 400 וכמה שנים. בית ראשון לא היה סימנים לפני שהוא נחרב. נחרב בית ראשון. בית שני היה בו סימנים. למה הקדוש ברוך הוא נתן סימנים לפני החורבן של הבית השני, ולא נתן סימנים לפני החורבן של הבית הראשון? הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את הבית הראשון, תיתן סימנים. למה הוא נותן פה סימנים ופה לא נותן סימנים? למה שם הוא לא נתן סימנים הקדוש ברוך הוא? למה? ולמה דווקא את הסימנים האלה, נר, דלתות של בית המקדש, הלשון של זהורית שהיה מתהפך או לא מתהפך, שלא התהפך 40 שנה. ועוד דבר שקרה, היה שתי הכבשים שאמרנו מקודם, אחד לשם, אחד לעזאזל. היו לוקחים שתי כבשים, אותו גובה, אותו משקל, עולים אותו כסף, אותו דבר, היו עושים הגרלה. אחד מקריבים אותו לשם, קורבן, ואחד לוקחים בן אדם שהיה הולך להר והיה זורק אותו, ואותו אדם היה מת באותה שנה, היו כולם רבים מי יהיה האיש שלוקח את הקורבן, כי מי שהיה לוקח את הקורבן לעזאזל היה זוכה לגן עדן. היו רבים מי ייקח את הקורבן לזרוק אותו לעזאזל. והיו עושים הגרלה, מי יצא בהגרלה, כי מי שיצא בהגרלה לקריב את הקורבן זוכה לעולם הבא. אז הגמרא אומרת, כל הזמן, 900 שנים, היה יוצא שעיר לשם, עושים הגרלה, שעיר לשם ביד ימין, שעיר לעזאזל ביד שמאל. פתאום 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, השעיר לשם יוצא ביד שמאל, השעיר לעזאזל יוצא ביד ימין. למה?
למה הקדוש ברוך הוא עשה את הדברים, את הסימנים האלה? ולמה אם רוצה לעשות סימנים, למה נר, למה שעיר לעזאזל יוצא ביד ימין? למה הדלתות של בית המקדש נפתחות ונסגרות לבד? למה הסימנים האלה? מה יש בסימנים האלה? אז צדיקים, נכניס לראש שלנו ערב יום כיפור יסוד גדול שכל אחד מאיתנו יכניס אותו חזק בנפש שלו. בבית ראשון אנשים היו יותר בהירים בשכל. אנשים היו יותר בהירים. תפיסת עולם של האנשים הייתה יותר בהירה. מה פירוש יותר בהירה? הם ידעו שחור לבן. מצווה עבירה. חבר שונא. היה דברים בהירים. אני חבר שלך, אני לא חבר שלך. ברור, אם אני חבר שלך, זה חבר שלך, אני לא חבר שלך, אני לא חבר שלך. אני עושה מצווה, עשיתי מצווה, לא עשיתי מצווה, לא עשיתי מצווה. הדברים היו ברורים, בהירים, בלי פירושים, בלי פלפולים. הדברים היו בהירים מאוד. כך היה בזמן בית ראשון. בני ישראל עשו עבירות בזמן בית ראשון, הם עשו עבירות. גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרתו את החטאים הקשים, זה היה ברור. אדם עשה משהו רע, היה ברור, אני עושה רע. למה עושה רע? כי אני רוצה לעשות רע. בלי פירושים. אדם שעשה רע היה ברור, עושה רע. בית שני כבר התחיל בעיות. איזה בעיות התחיל? בן אדם עושה רע, יש לו פלפולים שמותר לו לעשות את הרע. אדם גונב, יש לו פלפולים שמותר לו לגנוב. אני גונב כי הוא גנב לי, כי הוא לקח לי, כי הוא גנב ממישהו אחר, כי הוא עשה, כבר התחיל 1,000 פלפולים, למה הוא גונב? הוא עשה משהו רע לשני, כבר היה לו פלפולים, עשיתי רע, כי אני צודק, אם לא הייתי עושה ככה, היה קורה ככה. כל הפלפולים שבעולם הוא צודק. בית שני היה שנאת חינם, אבל השנאת חינם שהיה בבית שני, זה היה הרבה עבירה הרבה יותר פחותה ממה שהיה בבית ראשון. בבית ראשון היה עבירות קשות מאוד, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, העבירות שיהרג ואל יעבור עליהם. אבל היה ברור, היו הורגים בלי פירושים. הרגתי כי רציתי להרוג. אדם עשה עבירה בלי פירושים. הוא עשה עבירה כי הוא היה ברור לו שהוא עושה עבירה. בבית שני התחיל כבר התשטוש של הדעת. כולם היו תלמידי חכמים. היה ישיבות, היה כוללים, היה בתי מדרש. כולם היו רבנים. כולם היו גדולים בתורה, כולם היו תלמידי חכמים עצומים בבית שני. היו גונבים, הכל על פי ההלכה. היו משקרים, הכל על פי ההלכה. היו הורגים, הכל על פי ההלכה. עושים את כל העבירות על פי ההלכה. שהבעיה הזאת של בית שני, מבית שני עד היום עוד לא הסתדרה. רק החריפה והחריפה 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 והידרדרה. היום אנשים שנמצאים ברום המעלה כבכל צדקות, עושים את כל העבירות על פי ההלכה. הכל, מה הגמרא אומרת, היה תלמיד אחד ביבנה שהיה לו 50 פירושים להתיר לאכול חזיר. מה יותר מזה? אדם יכול להביא 50 ביורים שמותר לאכול על פי ההלכה חזיר. מה? הוא מביא 50 ביורים, 50 פלפולים, שמותר על פי ההלכה לאכול חזיר. יש משהו יותר מזה? הוא מביא ראיות מהגמרא, מותר לאכול חזיר. הוא מביא ראיות מההלכה, שולחן ערוך יכול להביא ופלפולים ודברים ומותר, הכל. מישהו רוצה איזה עבירה לעשות ויכול לא להביא פלפולים שמותר? כל העבירות אפשר להביא פלפולים שמותר, הנה פה כתוב כך וזה התכוון כך וזה אמר כך. אפשר להתיר את השרץ, אפשר להתיר כל מה שרוצים. ממתי זה התחיל? מחורבן בית שני. מחורבן בית שני, אנשים התחילו לגנוב, לשקר, אדם, כל אחד מחייך לשני, מראה אהבה לשני, שונא את השני, שנאה גדולה, אפשר ללכת לאיזה מקום, כולם מחייכים, שמחה, רוקדים, מנשקים, ואחד אומר, מתי זה ייפול, מתי זה ימות, מתי זה יחליק, מתי זה יקרה לו כך. אהבה כלפי חוץ שאין כדוגמתה, בלב שנאה עצומה. אנשים יושבים, הורגים אחד את השני והכל מתנדנדים ומגדלים זקן ומגדלים פירות ולובשים כובעים וחליפות, כל הצדקות שבעולם. ומבית שני הדבר הזה הלך והידרדר, הידרדר, הידרדר. אם כך, בית ראשון, קדוש ברוך הוא לא צריך לתת התראה. כולם ידעו, הרשעים עושים עבירות, אין בעיה. ידעו, עושים עבירות, ידעו, ברור, עושים עבירות. ידעו, עושים עבירות, השם לא צריך לתת התראה. כמה זמן זה לקח? 70 שנה, הבית נחרב, חזרו בתשובה, הקדוש ברוך הוא בנה את בית שני. כי גם הם היו ברורים בדעתם שהם עושים עבירה. הם היו ברורים בדעתם שהם עושים משהו לא טוב. הם לא התחבאו אחרי משהו, הם ידעו, גונבים גונבים, משקרים משקרים, הורגים הורגים. בית שני, כבר התחיל כולם צדיקים. אז, מה, אדם אומרים לו, עשית משהו רע, מה פתאום? הנה הגמרא אומרת פה כך, ואתה לא בסדר, ומביא חברים, והנה ועושה לעצמו קבוצה של אנשים, הנה הוא לא טוב, והנה זה כך. מבית שני התחיל הדברים האלה. ולכן הקדוש ברוך הוא, איך ייתן עונש? התחילו להאמין במה שעושים.
אדם מתחיל להאמין, אדם רמאי, שקרן, מגדל זקן ורמאי וצועק ואומר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו מאמינים, בני מאמינים ורוקד. רואים אדם עם זקן ופאות וצועק, משיח, משיח, ועושה כל העבירות שבעולם עם ריקודים ושירה והקדוש ברוך הוא והכל. אז הקדוש ברוך הוא, איך יעניש אותם? מסכנים גם אנשים טועים וגם הוא טועה, וכל כך האמינו בזה עד שגם הרשעים טעו וחשבו שהם צדיקים. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת סימנים 40 שנה. לעורר אותם, מה לא תתעורר? אתה עושה טעות גדולה, אתם טועים. איך הקדוש ברוך הוא מאיר אותם? נר. כי נר השם נשמת אדם. הנר לא דולק כבר 24 שעות. הנר לא דולק מעת לעת. זה לא דולק. הנשמה לא טובה. 40 שנה לפני שנחרב בית המקדש, הנשמה לא טובה. הנשמה לא טובה, הנר לא דולק. תתעוררו אנשים, הנר לא דולק. אך קדוש ברוך הוא 40 שנה מסמן לכולם. תתעוררו, הנר לא דולק. אתם טועים, אתם חיים חיים של טעות. אתם לוקשים כובע וחליפה וצועקים, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ורוקדים על הראש, ורוקדים ועושים, ומחזיקים ספרים וצועקים, אבל הנר לא דולק. אין נר, זה לא אמיתי. חיים שקר. בבית ראשון שהיו גונבים ורוצחים, היה יותר קל לחזור בתשובה. כי הם ידעו, אנחנו גונבים, רוצחים, עושים עבירות. ידעו מה הם עושים. הם ידעו שהם רשעים. לא היה צריך להסביר להם שהם רשעים. בבית שני, הקדוש ברוך הוא, 40 שנה, היה צריך להסביר להם שהם רשעים. אז הנר דולק, והנר הזה לא מתחבא. הנר לא ממשיך, הנר מתחבא. סימן אחד. סימן שני, הקדוש ברוך הוא מסמן להם. הקורבן לשם יוצא ביד שמאל, הקורבן לעזאזל יוצא ביד ימין. מה זה ימין? ימין השם עושה חיל. ימין זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מסמן להם ימין. הקדוש ברוך הוא זה ימין. הימין שלכם הוא שמאל. אתם טועים. הימין שזה הקדוש ברוך הוא שלכם זה לא אמיתי, זה שמאל. הקורבן יוצא לעזאזל ביד ימין, שזה הקדוש ברוך הוא, ימין השם עושה חיל, ועזאזל יוצא ביד שמאל, אתם טועים. לא, כלום, מביאים פלפולים. אז זה היה ככה, כי היה ככה, כי פה ככה, ומביאים פלפולים, כל הפלפולים שבעולם. ואז מה קרה? הקדוש ברוך הוא עוד שנה, 40 שנה, זה לא עוזר. כל מה שעושים זה לא עוזר. הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותם, זה לא עוזר 40 שנה. הדלתות של בית המקדש נפתחים ונסגרים בלי לשלוט עליהם. מה הדלתות מסמנות? הדלתות מסמנות, אתם לא טוב, הדלת נפתחת, נסגרת. כל מה שאתם עושים זה לא טוב. הדלת מסמנת לפתח חטאת רובץ, הדלת זה דבר שמסמל כניסה, יציאה, טוב, רע. לפתח חטאת רובץ, תתעוררו, כלום. כל הסימנים כלום לא עזר. כלום לא עזר, נחרב הבית, ודור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כמו שנחרב בימיו. השנה הזאת לא נבנה בית המקדש, כמו שנחרב בשנה הזאת. שנה שעברה בית המקדש לא נבנה בשנה שעברה, כמו שנחרב שנה שעברה. כל שנה שלא נבנה בית המקדש בימיו, כמו שנחרב בימיו. עוד יום כיפור, יפה מאוד, כולנו מתחזקים, כולנו טובים, אבל אין לנו את בית המקדש. אתם יודעים צדיקים מה זה כהן גדול ביום הכיפורים? איזה אור זה היה כהן גדול ביום הכיפורים? כהן גדול היה לוקח את הקורבנות ומקריב אותם וכל עם ישראל עומדים ונכנס לקודש הקודשים. מה זה קודש הקודשים? קודש הקודשים זה המקום המקודש ביותר, שמעל קודש הקודשים זה כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יושב מעל כיסא הכבוד. איפה כיסא הכבוד? מעל קודש הקודשים. בשמיים, מעל ירושלים. יש ירושלים של מעלה, ירושלים של מעלה למעלה. על קודש הקודשים זה הכיסא של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהגמרא אומר, תניא אמר רבי ישמעאל. פעם אחת נכנסתי לפני ולפנים. נכנס לקודש הקודשים. והוא ראה את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אמר לו, ישמעאל בני ברכני נא. איך... כי קודש הקודשים, נכון, כיסאך. הקדוש ברוך הוא, הכיסא שלו נמצא מעל קודש הקודשים. והקדוש ברוך הוא נמצא במקום, הכהן גדול היה נכנס ביום כיפור 5 דקות לקודש הקודשים. והיו קושרים לו חבלים ברגליים. אם הוא היה חושב מחשבת פיגול, היה חושב מחשבה אחת לא נכונה, היה נופל ומת. רואים שהוא לא יוצא עם החוט, מושכים אותו, מת כהן גדול. היו כמה שנים שמתו כמה כהנים גדולים בבית המקדש, בקודש הקודשים. חבל ברגליים, הוא לא יוצא, מושכים, כהן גדול מת. עוד פעם, עוד כהן גדול מת. היה כל בקדושה גדולה, זה המקום... והיה כהן גדול נכנס, עושה את הקטורת שניות, מתפלל ירצון לפניך השם אלוקינו, אם שנה זו שנה שחומה תהיה שנה קשומה, שלא תפיל אישה פרי בטנה, שלא שול עבד על עם ישראל וכו' וכו'. תפילה קצרה ויוצא, זהו. איבדנו את בית המקדש, איבדנו כהן גדול, איבדנו כפרת עוונות, איבדנו שורים חוט אדום נהיה חוט לבן, איבדנו את הכל איבדנו. מישהו אכפת לו שהקדוש ברוך הוא אין לו בית?
אנחנו רק מסתכלים, אנשים חסרי דיור, בוכים, מסכנים, אין להם כסף, אין לאדם בית, גירשו אותו מהבית, הוציאו אותו מהבית. אלוקים שלנו, אין לו בית כבר 2,000-3,000 שנה כמעט. הקדוש ברוך הוא אין לו בית 3,000 שנה. מישהו אכפת לו, אנחנו חשבנו פעם שהקדוש ברוך הוא להבדיל מחוסר דיור? אין לו בית. הקדוש ברוך הוא אין לו בית, הקדוש ברוך הוא אין לו בית. אדם כואב לו איפה אני יושן, איך אני יושן, מה אני ככה, איך אני ככה, מה עם אשתי, מה עם הילדים שלי, לשם אין בית. דוד המלך, איך שדוד המלך נהיה משהו בחיים, מיד הוא אמר, אני רוצה לבנות בית לשם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תבנה, הבן שלך שלמה יבנה. אתה היה לך הרבה מלחמות, הרבה התמודדויות, הבן שלך שלמה יבנה. הקדוש ברוך הוא, מה עם ישראל איבד בחורבן בית המקדש? וכל שנה עוד פעם, הקדוש ברוך הוא, מה קורה ביום כיפור? הקדוש ברוך הוא שופט בראש השנה וכיפור, השנה ייבנה בית המקדש, לא ייבנה, השנה ייבנה, לא ייבנה, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ועם ישראל הולך, ואנחנו מאבדים, איבדנו את הדברים הגדולים, את הדברים הטובים. ממה? מזה שערבבנו את הטוב והרע ביחד, והטוב והרע מעורבב ביחד. אין קליפה יותר קשה על פי הקבלה מקליפת נוגה. מה זה קליפת נוגה? שהטוב והרע מעורבב. אתה רע, אתה יודע אתה רע. אתה טוב, אתה יודע שאתה טוב. אדם צריך להיזהר לא להרבב את הטוב והרע. תשים את הרע במקום ואת הטוב במקום. עבודה של יום כיפור, לעשות כפרת עוונות על הרע, ולתקן את הטוב, ולהשתדל להיות אמיתי. אדם צריך ערב יום כיפור הזה. אנשים אומרים לנו, הרב, יגיד לנו קבלה טובה לקבל ערב יום כיפור. מה הקבלה הטובה? מה הקבלה הטובה? שתהיה כמו שאתה צריך להיות. מה שעשית טוב, תעשה טוב. מה שעשית רע, תשתדל לתקן את זה. אבל אל תערבב את הטוב ואת הרע ביחד. אל תערבב את הטוב ואת הרע ביחד. מי שחושב שהוא עושה מסחר על התורה, מי שחושב שהוא משחק על הקדוש ברוך הוא, מי שחושב שהקדוש ברוך הוא פספס פה, פספס שם, פה לא תפס, פה לא ראה, הוא טועה טעות חמורה. הקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ. הקדוש ברוך הוא שופט את האדם על כל נקודה קטנה ביותר שיש. אין נעלם מנגד עיניו, אין נעלם מהקדוש ברוך הוא. על הכל יביא אלוקים במשפט, על הכל אלוקים מביא במשפט. קבלה לערב יום כיפור אמיתית, ברוך השם כולנו מניחים תפילין, כולנו מתפללים, כולנו שומרי שבת, מי פחות מי יותר, אבל כולם עושה צדקה. היה פעם איזה דור שהיה צדקה כמו שיש בדור הזה? אין דור כזה. תדעו צדיקים, ערב יום כיפור, לא היה דור שהיה בו תורה כמו שיש בדור הזה. לא היה דור שהיה בו חסד כמו שהיה בדור הזה. לא היה דור שהיה בו מה שיש בדור הזה. יש בדור הזה דברים שלא היו באף דור. בעיה אחת יש לדור הזה. הערבוב של הטוב והרע ביחד. אם אנשים היה להם קצת אמונה, שלא היו חושבים שצריכים להרבב את הטוב ואת הרע ביחד, היה משיח בא. היה משיח בא. מתי יספרו לנו צדיקים? כמה מאות אלפים של יהודים היום עשו סליחות? מיליונים, איזה מאות אלפים? מיליונים. נסתכל יום כיפור, כמה יהודים, אין יהודי שלא שומר כיפור, בודדים פה ושם. כמה צדקות, תחשבו כמה צדקות יהודים בעולם נתנו השנה. כמה צדקות אנשים מורידים מהאוכל שלהם. אנשים אוכלים פחות ונותנים צדקה. אנשים עוזרים אחד לשני, אנשים עושים אחד לשני. אבל מה? דבר אחד עם ישראל נכשל בו. מערבבים את הטוב והרע. תהיה אמיתי. הטוב זה טוב, הרע זה טוב. אל תערבב את הטוב ואת הרע ביחד. החורבן של בן אדם שהוא מערבב את הטוב ואת הרע ביחד. ברגע שאדם ידע להפריד בין הטוב לבין הרע, קבלה של יום כיפור הזה שנכנסים ליום כיפור, מה נקבל על עצמנו? ישבו, אנחנו חושבים שבוע ימים. מה נקבל על עצמנו יום כיפור הזה? מה? קבלה. כולנו, שוב הישראל, שוב הישראל זה, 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 זה עולם ומלואו. יש מאות אלפים שחיים בתורה של שוב הישראל. שואלים אותנו הרב קבלה, קבלה ליום כיפור, לא לערבב את הטוב ואת הרע ביחד. הערבוב של הטוב והרע ביחד גרם שבית שני נחרב, ושהקדוש ברוך הוא נתן לנו סימנים שנתעורר, לא התעוררנו, הקדוש ברוך הוא החריב את הבית אחרי 40 שנה, ואחרי כן לא התעוררנו, הקדוש ברוך הוא המשיך את החורבן מאז שנה לשנה, 2000 וכמה שנים, בגלל שלא ידענו, ערבבנו את הטוב ואת הרע ביחד. קבלה לערב יום כיפור הזה, שאדם ידע לא לערבב את הטוב ואת הרע ביחד. למדת תורה? טוב, תלמד תורה לשם שמיים. אתה כבר לא לשם שמיים, תצא, לך תטייל. עשית חסד לשם שמיים. אתה מתחיל להרבב את זה, אל תעשה, לא צריך.
אתה עושה דבר, אתה רוצה להיות עשיר? אז תלך תעבוד. אתה רוצה להיות צדיק? לך תלמד תורה. אל תערבב את הטוב ואת הרע ביחד. אל תערבב, היה איזה צדיק גדול, שהצדיק הזה היה לו תלמידים, הוא אמר להם, נקבל על עצמנו קבלה אחת, שאלו אותו מה? הוא אמר להם, להיות אמיתיים, נהיה אמיתיים. אמרו לו, איך? אמר, לא להגיד אף דבר של שקר, ולעשות הכל באמת הגדולה ביותר שיש בעולם. אמרו, טוב, אחרי כמה חודשים אותו רב חלה, והיה נאנח מכאבים, היה לו כאבים, הוא היה צועק, איי, איי, בכאבים. פתאום הוא התחיל לבכות. אמרו לו, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני אומר, איי, יותר ממה שכואב לי. האיי, ההנחה שאני אומר, היא יותר חזקה מכמה שבאמת כואב לי. גם האיי שאתה אומר, הרבה פעמים הוא שקר, הוא פחות מהאיי האמיתי שכואב לך. להיות אמת זה להיות אמת אמיתי. להיות אמת זה להיות אמת אמיתי. מתי שאדם הוא לא אמת אמיתי, ידוע, אנחנו אומרים את זה ואנחנו צועקים את זה מעומק הלב שלנו. וגם אחד עם השני, לא ילחץ את השני לבוא ולגרום שהשני לא יגיד בדיוק את האמת. כי לפעמים האדם השם שהוא מביא את האדם השני לעשות את זה. לא רק האדם שטעה ולא אמר אמת, אלא גם האדם השני שלוחץ אותך, גם הוא השם בדברים. הרבה פעמים שותפים, השותף אומר, עשית בעל הבית, התורה אומרת, אדם לא ישים אימה יתרה בביתו. אדם לא יפחיד את אשתו ואת הילדים שלו, למה? כי הוא יגרום להם לשקר. יותר מדי תהיה קשה בבית, אתה תגרום אשתך לשקר. הגמרא אומרת, תלמיד חכם גדול אחד היה מקפיד, העבד שלו לא הביא אוכל כמו שצריך, הלך הביא טרף, פחד. אל תקפיד, אל תלחץ, אחד לא ילחץ את השני. אדם, האמת תהיה, לא רק שאתה תהיה איש של אמת, אלא גם החברים שלך, אחד ידאג שהשני, לא לשים אותו בקיר, להגיע לחוסר אמת. זה המעלה של האדם. לא להגיע לשים את השני במצב של חוסר של אמת. אתה תהיה אמיתי, וגם אל תדאג שהשני גם לא בגללך תהיה שותף שלו לשים אותך בחוסר של אמת. אדם שמטריד את העובדים שלו, או העובדים שאחד לשני זה החיים, זה השם צילך, החיים זה כמו צל, זה כמו הפנים למראה, ככה החיים, איך שאתה מתנהג, ככה החיים מתנהגים אליך. האישה, הילדים, החברים, איך שאתה מקרין, זה מה שחוזר אליך. אז הקבלות ליום כיפור, הקבלה החשובה ביותר, זה לא שהאמת תהיה אמת, ולחיות את החיים של האמת. מי שרוצה להגיד אבל באמת דברים, לא להגיד בגלל שלהגיד אמת, נתחיל לעבוד מפה את האמת. מי רוצה לומר דבר? אביחי הצדיק, אנחנו רוצים לשמוע אביחי, אנחנו מאוד אוהבים אביחי. באביחי, מה רוצים לומר על זה? אביחי, אתה אהוב עליי מאוד מאוד, אביחי הצדיק. אנחנו ערב יום כיפור אומרים פה לרבי מנחם, אח האהוב והחביב שלי, ואתה אביחי וכל, וחנן, שמסרתם נפש בטיסה לפלא יועץ, לא נשכח לכם זה. אמר רבי שמעון, חזק רבי שמעון. חזק רבי שמעון, חזק. וגם רבי שמעון, אין בן דוד בא או בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. למה? מה היום? זה דור של ערבוב, לא זה ולא זה. נר השם נשמת אדם. אנשים לא יודעים כמה כוח יש להדליק בהדלקת נר. הדלקת נר, אמרנו את זה פעם, כתוב בזכר דוד. הזכר דוד אומר, שמה זה נר שמדליקים? זכר דוד היה מקובל גדול, הוא מביא את זה בשם קבלה, ספרי קבלה. הוא אומר שיש את המרכבה של הקדוש ברוך הוא, שיש מלאכים שמקים את הסוסים שירוצו. כל זה רק לסבר את הדעת, אנחנו לא מבינים ולא יודעים איך זה הקדוש ברוך הוא, מה זה הקדוש ברוך הוא. אבל לסבר את הדעת, יש מרכבה של הקדוש ברוך הוא, וסוסים מקים, מלאכים מקים את הסוסים שירוצו מהר, וכל פעם שמקים יוצא נצוצות, וכל נצוץ זה נשמה. ומתי שנצוץ מתחיל להתחבות, אז אדם מתחיל להיות חולה גוסס, עד שנכבה אדם מת. ומתי שמדליקים נר, כביכול מחזקים את הנשמה של אותו אדם,
ונותנים לה כוח, כי נר השם נשמת אדם, כך אומר הבעל הזכר דוד. רבי משה אביטל הצדיק, מה אתם אומרים צדיק? רבי משה אביטל אהוב עלינו הרבה הרבה בתקופה הזו. רבי שמעון תדעו, אתם, רבי אברהם אח שלכם, שהוא קודש קודשים, רבי משה אביטל, קודש קודשים, רבי מיכאל שהוא בן שלנו, אהוב וחביב עלינו, תלמידי חכמים של שוב הישראל באמריקה, עשו לנו המון נחת בחודשים האחרונים. המון נחת, המון המון המון. אופיר אביטן, המון נחת, המון נחת. הכל קדושה, הכל בנוי, הכל בנוי על ברכי, על ברכי התורה והקדושה ויראת שמיים חזק, חזק, חזק. אחרי כן נדבר על ישראל, אנחנו מדברים עכשיו על אמריקה. יראת שמיים ועבודת השם אמיתית, עבודת השם זכה וברא, תדעו, שבדרך שאתם הולכים, ששוב הישראל הולכת, של התורה והקדושה ויראת שמיים ועבודת השם, זה אור עצום שאין לו שני בעולם, זה אור עצום. רבי משה, מה אתם אומרים? וכל רבי משה, הוא אדם שואל, איך אדם יעשה דברים שישארו יציבים? אין רבי משה דבר שהתחייבות, אין. רבי משה להבדיל, אין בנקים הגדולים בעולם נפלו ודברים, כמו בגשמיות גם ברוחניות. כהן גדול 80 שנה שירת לפני ולפנים בקודש הקודשים, בסוף ימיו כפר בעיקר. אדם, אי אפשר להגיד, זה מקודש, יש לו תעודה, הוא צדיק ויהיה צדיק וימות צדיק, אין. אדם יכול להיות צדיק ומחר יהיה רשע. רבי משה, אין, אז אותו דבר גם ביום כיפור, התפללת הכל, אדם, לכן רבי משה, נחזור על היסוד שאמרנו על יונה, כי זה יסוד עצום, מחר יום כיפור, יום שבת בבוקר, הפטרה של יונה. מה הסיפור עם יונה? היה נביא שקראו לו יונה בן אמיתי, שהקדוש ברוך הוא אמר ליונה הנביא, לך לעיר נינווה, נינווה זה היה עיר של גויים, ותגיד לעיר נינווה שהקדוש ברוך הוא עומד להחריב אותם כי עלתה רעתם אל השם. עשו הרבה עבירות, עלתה רעתם אל השם, השם רוצה להחריב את נינווה. רבי איזיק, אם אתם צריכים ללכת, אתם גרים רחוק, תלכו צדיק. הקדוש ברוך הוא אמר ליונה, לך ותגיד לנינווה שאני מחריב את העיר כי עלתה רעתם לשם. אמר יונה, אם אני אעשה את זה, יהיה קטרוג על עם ישראל. עם ישראל, יהודים, לא חוזרים בתשובה. הגויים גויים וחוזרים בתשובה, לא רוצה לעשות את זה, לא רוצה לגרום קטרוג לעם ישראל. אבל השם שולח אותו לעשות משהו, הוא אמר, נברח לשם. מה עשה יונה? הלך לים, הלך לנמל של יפו, עלה לאונייה לברוח. האונייה התחילה להפליג, הגיעה ללב ים, פתאום רוח שערה קמה, האונייה התחילה להתאבה, התחילה להישבר. עמד רב החובל ואמר לכולם, האונייה עומדת להיחרב, בבקשה, כולם פה, כל המאמינים, כל העדות, כל הזרמים, כל הדתות, כל אחד יתפלל לאלוקים שלו, שהשם ירחם. כולם התחילו להתפלל, אחד לשמש, אחד לירח, אחד לכוכבים, אחד לזה, אחד לזה. יונה ירד לבטן האונייה לישון. יונה ירד לבטן האונייה לישון. מתי שיונה ירד לישון, הלך חזרה למעלה, אומר לו רב החובל, מה קורה? עשו ביניהם גורל, יצא שיונה הוא השם ברוח שערה. אמרו נעשה הגרלה, נראה מה יוצא בהגרלה, מי בגללו הרוח שערה. עשו הגרלה, יצא יונה. אמרו ליונה, אין ברירה, זורקים אותך לים. וככה הים, האונייה תתנצל ולא תתבע. עשו הגרלה, יונה יצא, לקחו את יונה, זרקו אותו לים. הקדוש ברוך הוא עשה נס, הקדוש ברוך הוא שלח דג, הדג בלה את יונה. דג. יונה היה בתוך מאי הדג, כמה זמן היה לו נוח, ישב שם, כלום לא הפריע לו, היה לו נוח. הקדוש ברוך הוא ראה שיונה לא מתפלל ולא חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא שלח שהדג יפלוט אותו בתוך פה של דגה. בדגה הזאת היה בבטן הרבה דגים, הפריעו ליונה, והמדרש מספר שהדגה הזאת עברה דרך ים סוף, ואז יונה התחיל לפקוט לשם, חזר בתשובה, השם סלח לו וכו'. הלך יונה אחרי כן לנינווה ואמר להם, עלתה רעתכם אל השם, השם סלח לי יונה, שמה זה מה שקוראים ביום כיפור.
אז הקשנו קושיה חזקה. למה קוראים רק את ההפטרה הזאת ביום כיפור? למה לא קוראים הפטרה אחרת? ומה גם כל הסיפור הזה של יונה? אז בקצרה תירצנו ואמרנו שמה קורה לבן אדם? לפעמים בן אדם מגיע למצב שהוא נכנס לכמו ייאוש. הוא אומר, אני לא אכפת לי מכלום. תחזור בתשובה, מה השם ישמע את התשובה שלי, כל כך רע עשיתי? הוא חי. הולכים לבית כנסת, הולך לבית כנסת. מתפללים ומתפלל, אבל הוא לא חלק מזה. הוא לא חי את זה. הוא לא חלק מזה, הוא לא מרגיש את זה, הוא לא מתפלל את זה. הוא לא חי את זה. הוא מגיע למצב שאומר, מה כבר יכול להיות? מה כבר אלוקים יעשה לי? כבר עשיתי את הכל, מה שלא יהיה, יהיה. הלאה, אני חי את החיים שלי. יונה הגיע למצב כזה, של כמין ייאוש, שהוא אמר, כבר איף מה שלא יהיה, ככה יהיה. מה הקדוש ברוך הוא עשה ליונה? רוח סערה. אותו דבר בן אדם. הגעת למצב כזה שאתה לא אכפת לך מכלום, הקדוש ברוך הוא מביא לך רוח סערה בים. החיים שלך פתאום מתחילים לסעור. אדם חי חיים רגועים, פתאום מתחיל לו סערה, נסע, בעיות בבית, מחלות, הים סוער. לא מתעורר, זורקים אותו לתוך הים. נופל לתוך הים. בתוך הים לא מתעורר, בולע אותו דג. לא מתעורר, הדג פולט אותו לתוך דגה, מתחיל להיות לו הרבה בעיות סביבו. לא מתעורר, השם לוקח אותו ליד ים סוף. ים סוף, בני ישראל לא התייאשו, השם קרא להם את הים. ורק אז הוא התעורר. אותו דבר בן אדם. אל תיכנס לחיים האלה שאתה אומר מה יכול לקרות כבר, מה יהיה כבר, מה... זה המצב הכי מסוכן. אדם שנכנס בחיים למצב שאומר מה כבר יכול להיות, איך יכול להיות, מה שלא יהיה, יהיה. שנכנס למין ייאוש כזה. הוא לא מיואש, אבל אומר מה שיהיה, יהיה. מה, השם יעניש, יעניש, הנה לא נענשתי שנה שעברה, לא יענש השנה, איך יהיה, מה יהיה, כן יענש. בלבולים שהיצר הרע מביא את האדם. ולכן את ההפטרה הזאת קוראים ביונה, פרשה ביום כיפור, בשעת המנחה, שזו השעה הגדולה והמכובדת, עם כל השערי שמיים פתוחים. להראות לאדם ביום כיפור, אל תיכנס לאווירה הזאת. אז רבי משה הצדיק, האהוב והחביב, אתם אומרים מה אדם יעשה, שיהיה לו ביטחון, שהתשובה שהוא עשה תישאר איתו? אין ביטחון. אין ביטחון שהתשובה תישאר איתו. אדם יכול ברגע אחד, לא משנה מה, לא משנה איך, אדם, אין ביטחון. הקדוש ברוך הוא, אין ביטחון בכלום. יצחק אבינו שהיה עיוור, אז היה לו איזשהו ביטחון. יצחק אבינו שהיה עיוור, היה איזה ביטחון, כי הוא עיוור, עיוור נחשב כמת, היה לו איזה ביטחון. אבל אדם אין לו ביטחון, לא בצדיק, לא בב... אין ביטחון, אין. אין ביטחון לאדם בכלום, אין ביטחון איפה שאדם... לכן, בשביל להגיע למעלה גדולה, אז אדם צריך לבנות את היסודות סביבו. מוסר, יראת שמיים, תורה, עבודת השם, לבנות סביבו את, את היסודות, שהיסודות הזה ישמרו אותו. אדם אומר, מה, אני אדם לוחץ בכפתור, יהיה צדיק? אין כזה דבר, תמיד אנחנו אומרים. אין בית מרקחת שמוכרים כדורים לצדיקות. אין בית מרקחת שהרב מורד יכול לתת מרשם, לבלוע כדור להיות צדיק. אין כזה דבר. להיות צדיק צריך לעבוד ולהילחם על יום, יום, רגע, רגע בשביל להיות צדיק. בשביל להיות יראי השם אתה צריך להילחם רגע, רגע. אם לא תילחם רגע, רגע אתה תהיה רשע. הגאון מוילנה אומר, אם לא תשאף לעלות מעלה מעלה, תרד מטה מטה. אדם חי על טיפוס על הר. תעצור רגע אחד אתה מדרדר אחורה. אדם שלא, אדם שחושב לשבת והמעמד שלו יישאר, והוא לא יעשה כלום, הוא יישאר כל היום, הוא טועה, הוא יאבד את המעמד שלו. בגשמיות, ברוחניות, בכל דבר, אדם שלא יעבוד יום-יום ולא יתמיד יום-יום, הוא יאבד מה שיש לו. אין דבר שהוא בטוח. אין אדם שהוא עשיר וזה בטוח לו. אין אדם שהוא בעל מעלה רמה שזה בטוח לו. אין בחיים ביטחון. אין בחיים אדם לא יכול לפתוח בכלום. מי שחולם, חולם. צריך, היום גם חלום זה משהו גדול. חלום זה משהו גדול. גם חלום זה משהו גדול. זה לא פשוט חלום. רבי אופיר, חלום זה לא פשוט. אמת או לא? מישהו חושב שחלום זה פשוט? אנחנו חושבים שאנשים היו מוכנים לשלם כסף לחלום חלומות טובים. חלום זה לא פשוט, גם חלום זה משהו גדול. מישהו שיש לו, אין כלום ביטחון. כלום ביטחון, מה יש לו מישהו ביטחון? מישהו יכול להגיד לנו שיש לו ביטחון במשהו? אדם בריא, כלום, אין לו כלום, פתאום יום אחד אתה חולה. אדם בריא, כל בן אדם, נשב ונחשוב על כל החיים. יש לך כסף, מחר אתה יכול להפסיד אותו. ראינו עשירי עולם שהיה להם כסף, שאי אפשר להבין כמה כסף היה להם. יום אחד הם עניים, אין להם מה לאכול. יום אחד הם עניים. אנחנו בחיים שלנו פה לא בסיפורים, מכירים אדם שהיה לו 28 מיליארד בבנק, ואחרי כמה שנים לא היה לו 5,000 שקל לתת צ'ק. 28 מיליארד, אחרי 3 שנים לא היה לו 5,000 דולר לתת צ'ק.
זה החיים, זה החיים. ועל פחות, על פחות, הכרנו אנשים שהיה להם 100 מיליון דולר, ואחרי שנה לא היה להם 5 דולר. אז הנה, אז בכסף מכירים מקרוב. בבריאות, אדם בריא כמו שור, אתה רואה אדם בריא, ראינו אנשים בריאים שיום אחד כאב להם הראש, הלכו לרופא, תוך שבוע מתו, סרטן תוך שבוע מתו. מישהו, אדם יכול לצאת לרחוב, להידרס ולמות, נו מה? כלום. אדם זוג, רואים זוג שהכל טוב ביניהם, אומרים, כולם מקנים איך הזוג הזה טוב. תוך יום אחד יצרה נכנס מתגרשים. אין בעולם ביטחון בכלום. מישהו שחושב שיש לו ביטחון במשהו, הוא טועה, אין, מי יכול לספר לנו שיש ביטחון? אנחנו מוכנים לקנות את הפוליסת ביטחון שיש לכל אחד, בכל דבר בעולם. למי יש ביטחון במשהו? יש רק ביטחון במשהו אחד. ודאי זה השם, ביטחון במשהו אחד, במוות. כולם מתים בסוף. אמת או לא מוני. יש רק רבי יוסי עוז, אמת או לא. רק במוות יש ביטחון. חוץ מהמוות יש למישהו במשהו ביטחון? משהו, מישהו בטוח במשהו, הקדוש ברוך הוא והתורה זה אחד. אבל יש למישהו ביטחון חוץ ממשהו אחד שקרה בעולם מוות? למי יש ביטחון חוץ מהמוות במשהו? למי? מה? אז לכן רבי משה, בשביל שאדם יוכל לשרוד, לעבוד, למה שקיבלת בכיפור שזה יישאר, אתה חייב תמיכות לזה. מה התמיכות? התורה, המצוות, עבודת השם, להיות דבוק בשם, אתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים, להיות דבוק בשם. אדם צריך להיות דבוק בשם יום יום, רגע רגע, להיות דבוק בשם, להיות דבוק בתורה הקדושה, רגע רגע, דבוק בשם בתורה הקדושה, רגע רגע. אדם ש... ואהבתך אל תסור ממנו לעולמים, אהבה לשם והדבקות בשם, אסור לסור רגע אחד, רגע אחד זה שר, איבדת את הכל. רבי חיים צדיק, אהוב וחביב, מה רבי חיים? רבי חיים, בוא נדבר בערב יום גלוי וברור לכולם. מי שמגיע לדרגה הגבוהה ביותר, הוא מחזיר את נשמתו לבורא עולם. אין יותר מה לעשות, כן? מי שמגיע לתכלית הנרצה, מה קורה לאדם שהגיע לתכלית? הוא מחזיר את נשמתו לבורא עולם, גמר את התיקון. רבי משה, אמת או לא? רבי משה, אפילו איך שחושבים אנשים לא חושבים. רבי חיים צדיק, אדם הגיע לתכלית, תראו צדיקים גדולים. ארי הקדוש באיזה גיל נפטר? 30? 30 וכמה? למה? הוא הגיע לתכלית. רבי חיים בן עטר באיזה גיל נפטר? 42. כל הקדושים הגדולים הגיעו לתכלית מוקדם. רבי עקיבא חזר בתשובה בגיל 40. למה? כי אם הוא צריך, הזמן שלו, אם הוא היה נולד כמו ירא השם, אז הוא היה צריך ללכת יותר מוקדם. רבי אלעזר בן הורקנוס חזר בתשובה בגיל 18. ברגע שאדם הגיע לתכלית, הנרצה, מחזיר את נשמתו לבורא עולם. כל החיים שלנו זה מלחמה, זה התמודדות, היום, מחר, עוד התמודדות, לעבוד. אנחנו נמצאים במלחמה פנימית, יומית, רגע, רגע, כל אדם, אין צדיק אשר יחיה בארץ או לא יחטא. החיים זה מלחמה מתמדת, רבי חיים, דקה, דקה, רגע, רגע. החיים זה מלחמה, מלחמה שלא פוסקת רגע אחד. רבי חיים, אדם הגיע לפסגה. זהו, אדם הגיע לפסגה. לא, אתה לא בפסגה. למה? משום שהיום אתה צדיק, והיום הגעת לפסגה הזאת בגיל 50. אבל אם הגעת לפסגה הזאת בגיל 50, אתה שהיית בן 40, לא עשית את זה בשלמות. אתה צריך לעשות תשובה על מה שבגיל 40 לא עשית את זה בשלמות. אתם מבינים, רבי חיים? ואברהם זקן בא בימים. מה זה בא בימים? אברהם נפטר באיזה גיל 175. מתי שאברהם אבינו נפטר בגיל 175, אברהם אבינו תיקן איתו את ה-175 שנים, שלא מתי שהוא היה בן 80, הוא התפלל בצדקות כך, אלא הוא תיקן בגיל 175, מה שהוא הבין בגיל 175, את מה שהוא עשה בן 80. רבי חיים, התפילה שלכם השנה, והתפילה שלכם לפני 10 שנים, זה שתי תפילות שונות. היום אתה מבין את עבודת השם יותר, עבודת השם שלך היום יותר מלפני 10 שנים.
אז אתה צריך לא רק לחזור בתשובה על מה שהיה השנה, אתה צריך לחזור בתשובה, וכולנו, אני ואתם וכולם, על מה שלפני 10 שנים לא הבנו, מה שהיום אנחנו מבינים, וזה גם צריכים לתקן. הקדוש ברוך הוא, אברהם זקן בא בימים, הוא בא עם כל הימים, הוא תיקן את כל הימים, הוא הביא את עצמו עם כל הימים למצב שהוא היה בזמן שהוא היה בגיל 175, השלים את הכל עד הסוף. רבי חיים צדיק יראו. יש אנשים שגונבים, גוזלים, רוצחים, ומה אומרים להם? צדיק, מה שלומך? מה הם צדיקים? היא מקודשת. כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים. אמת או לא, ועמך כולם צדיקים, כולם צדיקים. רבי יוסף אמת או לא, כולם צדיקים. צדיק, צדיק, כולם צדיקים. כולם צדיקים, מי לא צדיק? כולם צדיקים. ועמך כולם צדיקים, רבי יעקב, לעולם ירשו ארץ. כולם צדיקים. דקחו מה? ודאי, בן אדם יודע, אדם צריך, כל החיים שלנו זה מלחמה מתמדת, עוד יום ועוד יום ועוד יום. כל החיים זה, מי שחושב שהוא הגיע לאיזשהו משהו, לאיזשהו ביטחון, לאיזשהו תכלית, לאיזשהו משהו, טועה טעות חמורה. ברגע שאתה חושב שהגעת לתכלית, שם איבדת את החיים שלך. ואדם צריך, רבי חיים אמרנו, צדיק השבוע, יסוד גדול, יש רם, הכסף משנה אומר כך. אדם שהולך למקווה לטבול, וטבל במקווה, הוא עוד לא טהור. מתי שהוא מתחת למים הוא לא טהור. הכסף משנה אומר, מתי אדם נהיה טהור? מתי שהוא יוצא מהמים. אישה שהולכת למקווה לטבול, והיא מתחת למים, היא עוד לא טהורה. היא עוד נידה. עד שהיא יוצאת מהמקווה, אז היא טהורה. צריך לצאת מהמקווה. מתי שאתה עוד בתוך המקווה, אתה לא טהור. אותו דבר, יש אנשים, הבאנו את הגמרא שאומרת, רבי אלעזר בן דורדה, שרבי אלעזר בן דורדה לא השאיר אישה לא טובה שחטא איתה ועשה, וכל הדברים רבי אלעזר בן דורדה. ומתי שהוא חזר בתשובה, הוריד את ראשו בן ברכה ובכה ובכה ובכה, יצא נשמתו בבכייה. באותו רגע בכה רבי הקדוש ואמר, ישכונה עולמו בשעה אחת. אז כולם מפרשים את זה בצורה, חשבו לפרש את זה בצורה אחרת. למה רבי הקדוש בכה רבי חיים? רבי הקדוש בכה על רבי אלעזר בן דורדה. למה היית צריך למות בתשובה ולא לחיות בתשובה? היית צריך לחיות בתשובה. אדם שחוזר בתשובה ומת, זה לא מספיק. למה זה לא מספיק? כי הוא כמו מתחת למקווה, הוא מת בתשובה, הוא עוד לא יצא מהמים, הוא עוד לא יצא מהמקווה, צריך לצאת מהמקווה, לחיות את החיים. הוא לא יכל, אז לכן רבי בכה. רבי בכה כי אדם צריך לחיות בתשובה, לא למות בתשובה. זה רבי, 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 רבי משה אביטל הצדיק, זה מה שאמרנו בשיעור השבוע. אמרנו בשיעור השבוע, יסוד גדול, שבן אדם צריך לדעת, ביום כיפור עובר, אדם מתחזק ביום כיפור, אדם מגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא ביום כיפור, אדם מגיע לדרגות גדולות ביום כיפור, אדם מגיע להשגות גדולות בכיפור. טוב, אבל תחיה אחרי כיפור בעירת שמיים, לא בתוך כיפור בעירת שמיים. בתוך כיפור שתהיה צדיק זה לא גדולה. יום כיפור זה יום של חרדה, יום שהקדוש ברוך הוא, העולם נחרד, יום של קדושה, יום של טהרה. זה לא גדולה בתוך כיפור להיות בעירת שמיים. הגדולה של האדם להיות לחיות אחרי כיפור בעירת שמיים. מה אומר בלעם בן בעור? תמות נפשי מות ישרים. בלעם בן בעור אמר, אני רוצה לחיות כמו רשע כל החיים, אבל מתי שאני אמות אני רוצה למות כמו צדיק. לא, צריך לחיות כמו צדיק, לא למות כמו צדיק. אדם צריך לחיות בצדקות, לחיות בצדקות. רבי אלעזר בן דורדה היה רשע גדול, עשה תשובה ומת, זה לא גדולה. אותו דבר רבי חיים צדיק מה שאמרתם. מה אמרתם? אדם אומר, מערער בתשובה, הרי זה צדיק גדול. בסדר, צדיק. אבל זה צדיק צריך לחיות, צריך לתת תעודות על הצדיק.
רבי חיים, אדם שאומר לאדם, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, מילים, אתה יכול לקנות מזה משהו במקולת? לא. מילים, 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 מילים. במבחנים, המבחנים התוצאה. הקדוש ברוך הוא אומר, מילים זה יפה, מבחנים. ממילים לא משלמים במקולת, מילים יפים. בעולם הזה כל המילים יפות, אדם לא ימות מהעולם עד שיבוא במשפט, על כל המילים היפות. ועל החיים האלה, העולם נמצא לפני הסוף, המשיח יבוא בסוף, עומד לבוא. עכשיו, פעם היה זמן, לפני שנים, אדם עשה עבירה, יבוא בגלגול ועוד גלגול ועוד גלגול. אין זמן לגלגולים, הכל פה משלמים. אז יום כיפור זה יום גדול, יום קדוש, יום מרומם. אבל הגדולה של יום כיפור זה לא רק ביום כיפור להיות צדיק וקדוש, אלא הגדולה, למשוך את זה ולקחת את זה ולהמשיך את זה כל השנה, ולהמשיך את זה הלאה, ללכת עם זה קדימה, זה הגדולה של יום כיפור. רבי חיים, זה עבודת השם, זה עבודת השם שצריך לחיות אותה דקה, דקה, רגע, רגע, זה עבודת השם שצריך לחיות אותה. רבי דניאל צדיק, אוהבים אתכם הרבה, כן דניאל? רבי דניאל צדיק, ננסה להסביר מה זה בעל תשובה. קודם, זה דבר לא פשוט בעל תשובה. אדם יכול לומר, אני בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? בעל תשובה, כולנו, הלוואי שנזכה להיות בעלי תשובה. בעל תשובה זה דבר שהוא כל היום עבודה יומית, רגעית, וכל רגע, כמו שאמרנו מקודם, אתה צריך לתקן עוד ולתקן. החיים, קודם כל החיים, זה תיקון אחד שלם. החיים זה תיקון אחד שלם. רואים כיתה של ילדים, 20 ילדים יצאו מהבית ספר. אחד נהיה פרופסור, אחד נהיה רופא, אחד נהיה איש עסקים, אחד נהיה חכם, אחד נהיה כך, אחד נהיה כך. ואחד נהיה כלום, אחד נהיה כך. נבוא ונשאל למה זה נהיה עורך דין, אתה עורך דין חשוב ומצליח. זה נהיה פרופסור, זה נהיה כלום, למה? כולנו למדנו אותו דבר בבית ספר, למה אתה נהיית משהו והוא נהיה כלום, למה? אז קודם כל היסוד הראשון, כולנו גלגולים. כל מי שנמצא פה בעולם זה גלגול. כולנו גלגולים, אז אתה דניאל, בגלגול הקודם, מה שדניאל היה זה אדם שהגיע עד לנקודה איפה שאתה התחלת, ושם החזיר את הנשמה שלו לקדוש ברוך הוא, ואתה דניאל לקחת אותו משם והמשכת אותו קדימה. כמו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר עושים שמחה ושרים ורוקדים ושמחים. למה? כי רבי שמעון בר יוחאי היה נשמה של משה רבנו. משה רבנו נפטר בזין באדר עצוב, לא נכנס לארץ ישראל. הילדים שלו לא הלכו בדרך כמו שהוא רצה. הלב שלו כאב לו, הוא נפטר עצוב. אז ביום ההילולה של משה בוכים, לא שמחים, זין באדר. מי לקח את משה רבנו קדימה? רבי שמעון בר יוחאי. והתוצאה הסופית של רבי שמעון בר יוחאי זה הזוהר הקדוש, זה רבי אלעזר הבן שלו. בהילולה שלו שמחים הוא הגיע לתכלית. הכיתה של ה-30 ילדים שלמדו בבית ספר, רבי עופר, שלום צדיק, רבי עופר ירדן, יבוא עופר צדיק. רבי עופר צדיק, יבוא צדיק לידינו. פתאום רואים שמש זורחת, ישבו צדיק. תביאו כיסא לרבי עופר הצדיק. ברוך הבא רבי עופר צדיק, ברוך הבא צדיק. ישבו אחינו היקר. אז את הכיתה של ה-20-30 ילדים, כל אחד מאיפה שלקח והמשיך את החיים, משם כל אחד המשיך את החיים. אתה המשכת פה, המשכת. אז כל אדם, החיים שלו, התיקון שלו, זה לתקן משהו שהוא התחיל אותו בגלגול שעבר. עכשיו, אנחנו צריכים לתקן ולא לקלקל. הרבה אנשים לקחו את מה שהם היו צריכים לתקן וקלקלו את זה. במקום לתקן את זה, קלקלו. אז קודם כל אנחנו צריכים להיזהר מה שאנחנו עושים לו לקלקל. כמו שהמשנה אומרת, עקיבא בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ויהיה אתה בא לידי עבירה, דין מאין באת ולאין אתה הולך ולפני מי אתה תן דין וחשבון. מה פירוש מאין באת? מה הגלגול הקודם שלך? לאין אתה הולך? איפה תמשיך הלאה את הילדים שלך ואת ההמשך שלך. ובסוף לפני מי תיתן דין וחשבון. אתה צריך לתת דין וחשבון לגלגול הקודם, האם השלמת אותו, להמשך של הילדים שלך, אתה צריך לתת על זה דין וחשבון. אז דניאל, החיים זה מלחמה מתמידה שלא עוצרת רגע אחד ולא מפסיקה רגע אחד, ומי שחושב שהוא הגיע לאיזשהו משהו רגוע בחיים ועכשיו נוח לו וטוב לו, הוא טועה טעות חמורה. החיים לא נגמרים, החיים ממשיכים, החיים אין, ביקש יעקב אבינו לשבת בשלווה,
קפץ עליו רוגזו של יוסף. אין בחיים שלווה, אין בחיים שקט. אלא מה? כל תקופה הניסיונות אחרים. כל יהודי עובר 10 ניסיונות בחיים קיומיים, כל תקופה הניסיון הוא ניסיון אחר. כל תקופה הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ארגז כלים על פי הניסיון שעכשיו הוא צריך לעבור אותו. האדם צריך לעבור תקופה של בריאות קשה, אשר נותן לו ארגז כלים להתמודד עם זה. אדם צריך לעבור תקופה בפרנסה קשה, הקדוש ברוך הוא נותן לו ארגז כלים לעבור את זה. כל אדם שצריך לעבור ניסיון, יש לו גם ארגז כלים. באנו לעולם הזה עם ארגז כלים. אתה צבאי, יש לך כלי צבע. אתה חשמלאי, כלי חשמל. עכשיו אתה מתמודד בניסיון של צבאי, אתה לא יכול להיות חשמלאי. לא יעזור לך תיק של חשמלאי בזמן שאתה צבאי. אתה פרופסור למחשבים, אתה צריך כלים אחרים. הקדוש ברוך הוא, כל תקופה בחיים של האדם היא תקופה אחרת. ואין תקופה דומה לתקופה אחרת. דניאל, אתה היום לא דניאל שלפני 5 שנים. אין, לא יעזור כלום. תיקח את הכלים שלפני 5 שנים, הם לא יעזרו לך. ואנחנו היום, הכלים שלנו היום לא יעזרו לנו בעוד כמה שנים. כל תקופה בחיים צריך כלים אחרים. טוב, דניאל? יוסי עוז הצדיק, יוסי עוז מהמיוחדים של הישיבה, שמשמור אתכם צדיק. אפשר אולי לחבר את שתי היסודות שכבוד הרב דיבר עליהם. כבוד הרב אמר שאנחנו ביום הכיפורים מחפרים על הלא שלם, כל מה שאנחנו עושים לא שלם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הרג מצוות, זה מצוות שלמות. החלק שלא שלם זה בדיוק החלק של העבודה שלנו. הדרך לשלם הוא לא שלם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתת את העבודה. ועכשיו כבוד הרב אמר גם שאחד מהדברים שיש בדור הזה זה ערבוב של טוב ורע. הכל מעורבב. הכל מעורבב, כבוד הרב. וזה אפשר לחבר את זה ביחד, כי מה זה לא שלם? זה ברגע שאני עכשיו התפללתי וחשבתי על משהו לא טוב, אז הפכתי את זה ללא שלם. וזה למעשה הכנסתי טוב, הרבבתי טוב ורע ביחד, ולכאורה אני חי בשקר, כי אני חושב שהתפללתי, אבל זה... וזה החורבן הגדול, חזק. זה החורבן הגדול, שאדם חי בטוב והרע, בשקר והאמת, באור והחושך מעובב. המבדיל בין קודש לחול, קודש, אור, חושך. הערבוב של הטוב והרע ביחד הוא החורבן הגדול ביותר. דניאל צדיק, אתם רוצים לומר משהו? אייזיק צדיק, אתם רוצים להגיד משהו? אייזיק טוב. רבי מיכאל, אור של הישיבה, מה רוצים לומר? חזק, חזק, חזק צדיק, חזק. אבי חביב צדיק, כן? נסיים ונתחיל סליחות בדבר תורה שחידשנו אותו פה בראש השנה, שאנחנו חושבים שזה סוד תורה, שזה דבר חזק מאוד והוא יסוד גדול בעבודת השם. ראש השנה תוקים בשופר. למה תוקים בשופר? זה זכר לעקדת יצחק. עקדת יצחק הייתה ביום ראש השנה. הקדוש ברוך הוא בראש השנה אמר לאברהם אבינו, קחנה את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך תקריב אותו. ואנחנו כביכול רוצים להזכיר את הזכר של עקדת יצחק בראש השנה, לכן תוקים בשופר. אז שאלנו קושיה חזקה ביותר. במה תקיעת שופר מזכירה לנו את זכר עקדת יצחק? אנחנו רוצים להזכיר את עקדת יצחק? נגיד להביא לבית כנסת איל, להביא לבית כנסת קורבה, מזבח, להביא לבית כנסת סכין. שופר אברהם אבינו לא תקע בשופר בעקדת יצחק. יצחק אבינו לא תקע בשופר בעקדת יצחק. למה תוקים בשופר זכר לעקדת יצחק? נעשה דברים אחרים זכר לעקדת יצחק. למה דווקא תקיעת השופר זה זכר לעקדת יצחק? נעשה משהו אחר, למה דווקא תקיעת שופר? רבי משה אביטל, זו שאלה קשה מאוד. רבי חיים צדיק, שאלה קשה מאוד. למה זכר לעקדת יצחק בתקיעת שופר? אז רצינו לבאר ולומר יסוד גדול. אנחנו אומרים הבוחר בשירי זמרה. מה פירוש הבוחר בשירי זמרה? הרי שיר זה זמרה, וזמרה זה שיר. אין לנו דברים כפולים בתורה. שיר זה שיר, וזמרה זה זמרה, זה אותו דבר. אז מה זה הבוחר בשירי זמרה? אנחנו אומרים דבר כפול, הבוחר בשירי זמרה, שיר זה שיר, זמרה זה שיר, שיר זה זמרה. מה הכפל הזה הבוחר בשירי זמרה? אז המפרשים אומרים כך,
מה פירוש הבוחר בשירי זמרה? אדם היה בבית כנסת, בראש השנה, ביום כיפור, או הלך להתפלל. ואחרי שהוא התפלל, כואב לו הלב, הוא אומר, התפללתי על הכל, אבל לא התפללתי מספיק. יש לי צער, לא השלמתי מספיק את הדברים. לא עשיתי מספיק מה שאני צריך לעשות, יכלתי לעשות יותר. אז על מה שאתה מצטער, שלא השלמת, שלא עשית, זה נקרא שיריים, שירי זמרה. הקדוש ברוך הוא בוחר בשיריים, בכאב, על מה שלא הספקת לעשות, על מה שלא הספקת ולא הצלחת, השם בוחר, השם אוהב את זה. זה הפירוש הבוחר בשירי זמרה. יש זמרה מצד אחד שיר, ומצד שני יש שיריים. מה זה שיריים? מה שנשאר שלא התפללתי מספיק וכואב לי הלב, מה שאני בצער שלא עשיתי מושלם, זה נקרא שירי זמרה. וידוע שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מה הפירוש מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה? יש אדם שחושב, אומר, אני רוצה לעשות צדקה, אני רוצה ורוצה ורוצה ורוצה, והוא לא יכול. הקדוש ברוך הוא לוקח מישהו שעשה מצווה ולא חשב, והקדוש ברוך הוא לוקח זה שחשב וזה שעשה ומחבר את זה מחשבה טובה, מצרף אותה למעשה וזה נהיה אחד. זה נקרא מחשבה טובה שמצרפה למעשה. ממתי התחיל בעם ישראל הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא נותן לאנשים שכר גם על מחשבה? מעקדת יצחק. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לשחוט את הבן שלו את יצחק. ובסוף, ואברהם אבינו רצה והלך והיה מוכן בכל הכוח שלו וכל הנפש שלו. ובסוף הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא צריך. הוא קיבל שכר כמו שהוא כן שחט. ולכן מזכירים את זה יום יום. בשורה האחרונה אברהם לא עשה כלום ליצחק. והנה אנחנו זוכרים עקדת יצחק, הוא לא עשה לו כלום. על מה זוכרים כל כך עקדת יצחק? על המחשבה הטובה שאברהם אבינו חשב, הקדוש ברוך הוא צירף את זה למעשה ונתן לו שכר. מה זה מחשבה? זה כמו תקיעת שופר, רעש. אין בזה ממש, זה לא דיבור, זה לא כלום. אז התקיעת שופר, מה מסמנת מהיום הזה, מראש השנה התחיל? מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. לכן תוקעים בשופר, כי פה אנחנו מסמנים על כל המחשבות הטובות שהן נהיים כמו מעשה. וזה המיוחד שבראש השנה. יסוד גדול רבי חיים. יסוד מפחיד. מי רוצה צדיקים לומר דבר? רבי שמעון צדיק. איפה יוסף ועופר, עופר יוסף? נתקע. הוא חסר לנו. כן צדיק? רבי שמעון צדיק, אתם יודעים שזה מחלוקת. יש אומרים שהשערים פתאום הצטמקו, נהיו קצרים, עמה וחצי, נהיו צרים, ויש אומרים שהשם אמר לו, תעשה את הדלת 10 אמות, 10 טפחים, 10, וגם ארון 10, ו10 לא נכנס ב10. אז רבי שמעון, אתם שואלים, למה הקדוש ברוך הוא צריך לסובב את כל הסיבוב ושלמה המלך יתבזה? כן, רבי חיים צדיק. חזק, טוב, רבי שמעון שואל, השם רוצה לסלוח, רוצה להגיד שדוד בסדר, למה צריך לבוא על חשבון שלמה בביזיון? רבי חיים, תבינו איזה ביזיון שלמה המלך עבר. קודם כל, שלמה המלך היה איש החכם בעולם. שלמה נהיה מלך בגיל 8, הוא מת בן 37. שלמה המלך חי 20, בתור מלך 31 שנים, היה מלך של עם ישראל. מגיל 8, מלכו אותו למלך עד גיל 39, זה מה שהוא חי. הוא היה חכם, חוכמה שאי אפשר להבין את החוכמה. איך ששלמה המלך נהיה מלך, ישן בלילה, חלם חלום, השם אמר לו, מה אתה רוצה? כוח, כסף או שכל? אמר לה, השם לא רוצה כוח, לא רוצה כסף, רוצה שכל לשפוט את העם שלך.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, תקבל גם כוח, גם שכל וגם כסף, תקבל הכל. ושלמה המלך הגיע לפסגה, פסגה שבן אדם יכול להגיע. דוד המלך לא הגיע לפסגה הזאת. דוד המלך, תמיד הבנים סוללים את הדרך והילדים לוקחים את הדברים. שלמה המלך אחרי שלמה המלך, שלמה המלך היה המלך של עם ישראל, הבן שלו אחרי כן היה המלך, המלכות נשברה, התפרקה מלכות בית דוד. שלמה למעשה היה הבן של דוד שלקח את מלכות בית דוד, ואחרי שלמה המלך התפרקה מלכות, עם ישראל נחצה לשתיים, עם ישראל היה מלך לבד והיו לבד, ושלמה המלך, והבנים של שלמה היו מלכים של שבט יהודה ובנימין. המלכות נחצתה לשתיים. דוד סלל, שלמה לקח, שלמה היה חכם, שלמה בנה את בית המקדש 7 שנים. אז אמרנו שלמה המלך היה חי 31 שנים, המלך של עם ישראל. 7 שנים הוא רק בנה את בית המקדש. הוא לא עשה כלום, לא היה עם אישה, לא שתה יין, לא אכל בשר, לא עשה כלום. 7 שנים הוא היה מרוכז רק דבר אחד, לבנות את בית המקדש. זהו. וביום שהוא בנה את בית המקדש, חנוכת הבית, באותו לילה הוא התחתן עם בתיה בת פרעה. ובאותו לילה הוא קם מאוחר, אותו בוקר הוא ישן, מאוחר הוא ישן עד שעה מאוחרת. אמא שלו בת 7, באו כולם, שלמה המלך היה כל כך שמח בבית המקדש שהוא בנה, הוא לקח את המפתחות ושם אותם מתחת לקרית שלו וישן. כולם, הגיע בוקר, צריכים להקריב קורבן של בוקר. באיזה שעה מקריבים קורבן של בוקר? 4:30 בבוקר. מתי שלמה הלך לישון אותו לילה? 12, 1, 2, ישן אולי שעה. באו להקריב קורבן, שלמה לא נמצא, מפתחות סגורים. מי יכול להעיר את המלך? המלך התחתן לפני כמה שעות, הוא יושן בבית שלו. מי העיר אותו? פחדו. הלכו לאמא שלו בת 7. אמרו לאמא שלו, רוצים להקריב קורבן, הבן שלך יושן. הלכה בת 7. נכנסה לבית, לשלמה המלך. הוציאה אותו מהמיטה. הביאה אותו לבית המקדש. כל עם ישראל לא עומדים. לקחה את הנעל שלה והרביצה לו. ואמרה לו, מה ההבדל ביני לבין כל הנשים של אבא שלך? לשלמה המלך, לדוד המלך היה 18 נשים. מה ההבדל ביני לבין ה-18 נשים של אבא שלך? כולם היו יושנות עד מאוחר. כולם היו חיות כמו מלכות, מלכה. נוסעות, מטיילות, קונות, נהנות, יושנות עד מאוחר. אני אף פעם לא ישנתי, התפללתי, לא קניתי לעצמי כלום, לא טיילתי, לא עשיתי כלום, רק התפללתי שיהיה לי ילד ירא שמיים. וזה מה שאתה עושה? ועמד שלמה המלך נחלם ובוש לפני כל עם ישראל. והגמרא אומרת, בהתרה שהתירה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו, אמר רבי אבא, עברתי על כל התורה כולה ולא מצאתי איזה התרה התירה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. ואיזה התרה שביסתה אותו בפני כל עם ישראל, זה היה התרה שהתירה לו. שזה המוסר שהיא נתנה לו, זה היה התרה שהתירה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. אז שלמה המלך צריך, האדם הגדול הזה ביום החתונה שלו כמה ביזיונות עבר. ביום החתונה, ביום שגמר לבנות את בית המקדש 7 שנים, שלח, לקח מיסים מכל הארץ. כל הכסף שהיה לו בנה את בית המקדש, כל מה שהיה לשלמה. שלח אנשים ללבנון לקצוץ עצים בלבנון. היה לו את הסיפור עם תולעת השני, איך לחתוך. תראו את האבנים של בית המקדש, אסור שאף ברזל לא ייגע באבנים. האבנים האלה חתכו אותם בלי ברזל. לא היה מנופים, מחירים אותם. איך לחתוך את הברזל, איך לסרטט את האבנים. תראו כל אבן של הכותל, כל אבן של הכותל זה כמו כל הקיר הזה. אמת? איך הרימו אותם? איך הביאו אותם? איך חתכו אותם? אסור לחתוך, אסור שברזל ייגע באבן הזאת. ושלמה נלחם ובנה, כותל המערבי זה רק הקיר שהעניים בנו. כל מה שהעשירים תרמו נחרב. מה שנשאר זה הקיר של העניים, זה כותל המערבי. וזה הדבר הקטן, הבזוי שהיה בבית המקדש.